אמא נפרדת מהבת שלה אחרי שגידלה אותה 27 שנה. איך מגדלים ילדה כזאת מוארת ויפה? ותמיד אמרת לי, אמא תעשי תמיד מה שטוב לך, ואת הכי יפה בעולם. את הבת שלי וגם החברה הכי טובה שלי. איך אני יכול להיפרד ממך כשאני מרגיש אותך? כאילו שאת בחיים. תודה על המתנה היקרה שהשארת לי, על כך שאת חיה בתוכי. היית ילדה של נתינה אינסופית, ילדה של חופש, טבע, אור ואהבה, אבל אף אחד לא הזהיר אותנו שנקבל מתנה יקרה כמוך, וזה יהיה רק ל-27 שנים. אילו ידעתי, אילו רק ידעתי, הייתי מנצל כל רגע וכל שנייה איתך. נוחי לך, מלאכית ורודה שלי, אני מבטיחה לך שלא נשכח אותך אף פעם, ותמיד תהי בזיכרוננו שנראה שקיעה ורודה. אוהבת אותך תמיד ותמיד, אמא. זהו, גרשון. בוא נפתח טיפה אחורה, בוא נלך טיפה אחורה. בוא, לא צריך להיות. גרשון, תעצור. בוא טיפה אחורה, לכולנו יהיה לנו יותר טוב. כתבים, צעד אחורה בבקשה. הוא לא יוכל להוציא. חברים, צעד אחורה בבקשה. הוא לא מוציא, הוא לא מוציא. באמירת כאן מלא רחמים וקדיש, אני מתכבד להזמין את הרב מיכה לוי שליטה, רב העיר פתח תקווה. שכל הקהל מתפלל בעד הזכרת נשמתה, וכן בעל הרחמים יסריע בספר נפת בעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתה. אדוני בוא נחלתה ותנוח בשלום על משכבה ונאמר אמן. גדל ויתקדש שמי רבה, ועלמה דברה חירותי ואמליך ברכותי, ואצנח קורקני ויקרא משיחי, וחי יכול ויום יכול וחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ילמוכים. שמי רבה מברך לעולם ולעמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתעלה על שמי לקודשה וריחו, ואילה מן כל ברכתה שירתה וזבחתה ונחלתה, תמרן ועלמה ויברו אמן. ושלמה רבה מן שמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ויברו אמן.
Thank you.